וזכני לגדי בונים ובני בונים בונים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוהים אנשי אמס נוי זרע קוידש וזכני אוי לגדי בונים ובני בונים בונים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוהים אנשי אמס נוי זרע קוידש בשם דבקים ומאירים מסוי אלוהים נוי בתוירה ובמעשים טובים נוי בכל מלאכת עבודת עבודה אנו שמע תחיינו יהווה השם יראי אלוהים אנשי אמס נוי זרע קוידש אוי וזכני אוי לגדי בונים ובני בונים בונים חכמים ונבונים אוי אבי השם יראי אלוהים אנשי אמס נוי זרע כשהגמרא שלנו מחלקת בין חינוך לחינוך, היא רוצה שנשאל את עצמנו את השאלה למה יש מקום לחלק את החינוך הזה? להגיע לקו חשיבה הזה. האוקימתא הראשונה של הגמרא לאכול אוכל מסוים. מי פה אוהב לאכול שיבולים וחיטה ודוחן מקוסמים? אנחנו רואים שיש בה כמה וכמה אוקימתות. האוקימתא הראשונה, משה חיים, אתה איתנו? אני חוזר עכשיו באופן רציני לחלוטין, עוסקת באוכלים, בכמויות ובמידות. להגיע לקו חשיבה. האוקימתא הראשונה של הגמרא אני הוא עץ מאוד זקן ושבע ימים ראיתי כבר כוחות הזאת עורר עמים אתה לקטן מתנועע בטוח בעצמו הכל יודע קח איתך צדה לדרך ניסיוני אל תזלזל אולי זה כל מה שיש לי כי יש ימים יפים הכל פורח ויש
נפשו לא יחד דברו מקורו אביה בין אוריה ושמע אביה את נדרה וזרה שעשרה נפשה ובריסה אביה קטן שלי כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר ורוח סער וסופה קרה סתור ותתחזק אני איתך תחזיק חזק על הקטן שלי לזיתים ולא רוצה שחצה יקבל לקור, לסורים ולדוחה, תשעה קבל לקור, לקודם לזרע פשטה, שלא עושה לקור, הכל לפי המיטה וכל לפי הזמן, אמר ביוחנן בן נורי, והקים אכפת להן לעכברין, בא לא אוכלות בין הרבה בן בקימה, אלא אינו יוצא לו חסרונות, אלא לקור אחד בלבד. רבי יהודה אומר, אם הייתה מיטה ברובה, אינו מוציא לו חסרונות, מפני שמותירות. אני שמח שחזרת